גם הולכת לכיוון הנחיתה. אנחנו נחת בסוף באותו מקום. תראי מטוסים, ראה מולנו מטוסים סתם רגילים כאלה? נכון. אנחנו יותר נמוכים מהם, נכון? מה זה? אנחנו נמוכים מהם? לא שומע. אנחנו באותו גובה איתם? פחות או יותר, כן. באותו גובה כמונו, אנחנו כמו מטוס. עכשיו, בנחיתה, את פשוט נוחתת על הטוסית. את מרימה רגליים. תראי לי איך את מרימה רגליים. כן, נוחתת על הטוסית. אחרי שתהיה על הטוסיק, אולי עוד המצנח טיפה ימשוך, או משהו כזה, כמו באמרה, אבל... טוב, אז את אומרת שאף פעם לא עשית רכבת הרים? לא. אני יכול לעשות לך משהו מאוד דומה לרכבת הרים ואפילו יותר טוב. מה? מעיזה לנסות? קצת מפחדת, חוששת. אז תקשיבי, אני אעשה, אם את צועקת וצורחת, וזה, אז כאילו שכיף לך אני ממשיך. אם זה ממש ממש באמת מפחיד, אז תגידי די, ונעצור. בסדר? אז אולי תספר לי שנייה מה אתה עושה, כי יש דברים אני עושה פניות ימינה ושמאלה. בסדר. אוקיי, וכמעט סלטות כאלה. לא ממש. אם זה נורא מפחיד, תגידי די. אוקיי. תחזיקי את המצלמה ככה כמו שהיא. בסדר? יאללה. שמאלה כל הגוף. וימינה כל הגוף. ושמאלה כל הגוף. מה קורה מוריה? די. אוקיי. ככה זה רכבת הרים. ולמעלה. זה היה מגניב, אבל פחות הסגנון שלי. פחות הסגנון. כן, זה היה רק ממש טיפה. כן, אני פחות... כיף לך ככה ליהנות. כן, ברגוע. סבבה? לא, זהו, אנחנו מתקרבים לנחות כזה. טוב? כן.
רגליים למעלה, לטוסיק. בואי מוריה, תעמדי פשוט, תעמדי. ועכשיו במצנח נמשוך אחורה. אוקיי, לא נורא. וואו! וואי. שלום! רגע, נשחרר אותך. לגמרי. בואי תעמדי. את רוצה... טוב, תעמדי ואז אני אראה לך. רגע. בואי תסתובבי אליי, אני אשחרר אותך לגמרי. פשוט תצאי ככה עם הרגליים, גם טוב. תראו. אחד. הוריד את הקסדה. תורידי. נו מוריה. מדהים. מה קורה? קצת בחילה? קצת. לגמרי. היא? לא, אין לה בחילה, נהנתה. עשינו קצת ווינגים והיא אמרה נחמד, אבל לא בשבילה. רגוע, כיף, ציפורים היה.